אני הבנתי שאני לא אמורה לצאת מהבית, אבל פתאום ראיתי שאנשים אחרים עושים מה שבא להם. אני ממש מבין אותך. אוקיי, אני יכולה להגיד משהו משוגע? ברור שכן. אני שומרת חוק ומשלמת מיסים, וגם את כל החשבונות. איזה קטע, גם אני כאילו. יש לי עסק ושירתתי בקרבי, וגם קצת התנדבתי במשמר אזרחי. חרדי, חרדי במדינה הם איתנו חיים, אבל עושים הם מה שהם רוצים. את בני ברק צריך לסגור, את בני ברק צריך לסגור, את בני ברק צריך לסגור עכשיו, מיד, מהר, ברור. את בני ברק צריך לסגור. איזה קטע, מה? ששנינו ממש לא גזענים. זה גם מה שאני חושב, ולשנינו יש ערכים וגם מוסר. יא תותח, יא מלכה. שנינו עשינו צבא, כן, ושנינו תורמים לחברה, כן, אבל יש אנשים שהם לא, לא כולם כמובן, ואסור להכליל, וזה לא עניין של גזע, דת וגיל. את בני ברק צריך לזכור, את בני ברק צריך לזכור, את בני ברק צריך לזכור עכשיו, בהול, מהר, צריך. את בני ברק צריך לזכור לתחום. אני יכול לשאול משהו סחי? יש מצב את שמה כפפות? אני יכולה להגיד משהו יותר סחי? כן.